אם היה תלוי במי שהקים את הכפר הזה, הייתי נותן לו את התעודת הוקרה הכי מדהימה שיש בעולם. יכולתי להישאר לגור אצל ההורים הכי נוח, בלי שכר דירה, בלי שום דבר. אבל באתי דווקא לכאן, באנו דווקא לדרום הזה, לשממה הזאת, להפריח אותה. Every student in Ayalim is supposed to give between 2 to 3 weeks during the year of Hebrew labor, and that starts from gardening, from paving our own paths, from planting our own trees. המהות של שנת שירות בשבילי זה להתנדב לפני הצבא. בחודשיים הראשונים של השנת שירות אז בעצם בנינו את מכינת ירוחם ושיפצנו בתים בדימונה, כל הגרעין, וזה באמת נתן סיפוק, אפשר להגיד, כי לראות פתאום את המשפחות מחייכות ורואות, וואו, יש לי היום רצפה ויש לי מקלחת שכיף להתקלח בה וחדר נורמלי לישון בו, וזה מאוד כיף לראות. אנחנו באים ומתמקדים בדברים שלא באמת חושבים עליהם חבר'ה בגיל שלנו. זה לבנות את המדינה וזה לראות איך כפר מתפתח ואיך אתה בונה אותו בידיים שלך, ואז באמת באים לשם אנשים ומתיישבים שם וגרים שם ומפתחים שם חיים, ואתה מבין פתאום את המשמעויות שעומדות מאחורי זה. Today, every single student in Ayalim is doing the Perach program, the Big Brother program, in which we adopt a specific kid and we follow him, actually helping him with the homework and the different difficulties that he might be facing, because there is nothing better than personal interaction. לא היה כאן כלום. כל אחד היה בבית שלו, הילדים היו משחקים בכל מיני משחקים, אבל מאז שהגיעו הסטודנטים באמת נהיה פה דברים הרבה טובים. תודה לאיילים שהם הגיעו לכאן והקימו את העמותה הזאת לפה. אני נהנית מהם המון, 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 המון. הם היוו איזה מגדלור לנוער הנפלא שלנו בדימונה. הם היו קטליזטור להקמתו של אותו פרלמנט צעירים, והיום הוא שם דבר בארץ. פעלתם ברחבי הארץ עם בני נוער להתיישבות, ליישוב השממה, לערבות הדדית, לערכים היסודיים שהם מגדירים באמת את קיומנו כאן במדינת ישראל, בארץ ישראל. Everything that you're seeing right here was done because of you. We couldn't have done it without you, because we might have the muscles, we might have the will, but without your support it wouldn't be possible. זה איילים, ואם הוא לא היה, היה צריך להמציא אותו. אנחנו כאן, ויחד איתכם, נמשיך להגשים את החלום.